אנשים מה קורה זאת שוב פעם אני מיכל ואתם הגעתם לפאב ביוטי. היום אני אראה לכם בעצם מה בתיק שגרת טיפוח הבוקר שלי. אז כן, זה תיק ישן לא משנה. בואו נתחיל. דבר ראשון שאני עושה זה אני מסרקת את השיער שלי עם המסרק של ביוטיקר ואני פשוט אוספת את השיער כדי שהוא לא יפריע לי לשטוף את הפנים וכל השטויות האלה. אני מאוד אוהבת את סוגי המסריקים האלה, פשוט הם מאוד נוחים ועובדים טוב על השיער שלי. must have מבחינתי זה לשטוף את הפנים בסבון פנים, זה כמו לצחצח שיניים מבחינתי. אז אני מאוד אוהבת את הסבוקל מיאנג קלנזינג ג'ל, זה לאור שמן. זה פשוט מנקה את הפנים בצורה מאוד עדינה ומרענן אותם. לאחר מכן אני אוהבת לצחצח את השיניים, אני שמה בתוך קופסה כזאת למברשת השיניים כדי שזה לא יתלכלך בתוך התיק, אז זה שומר על זה בעצם, זה מברשת שיניים פשוטה של אורל בי, כן. ואני מצחצחת את השיניים כרגע עם האוקסידנט אלוברה, משחת שיניים עם אלוברה לטיפול בבעיות חניכיים של לייף, וזה מאוד נחמד, זה משחה ירוקה כזאת. לאחר מכן, משום שאני נמצאת בצבא כל הזמן בשמש, אז אני חייבת לשים SPF 50 מקדם הגנה, שזה בעצם תחליב לשימוש יומיומי, זה של לייף, וכן, פשוט כל בוקר. וכדי לא להסריח, כי בצבא אני עושה עבודה מאוד מסריחה, תאמינו לי, אני אוהבת להשתמש בבושם הזה של פומה, פשוט שמה כמה שפריצים על הבוקר וזהו. ובתא הקטן, למקרה שתיגמר לי משחת השיניים, אני שמה פה משחת שיניים ספייר, מלבינה של הימלאיה, קוראים לה ספארקלי ווייט, וזה בעצם בגודל טראבל סייז, כן, בגודל נסיעות, כזה קטן חמוד שיהיה לי ליתר ביטחון ספייר. וזה כל מה שיש לי בתיק. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!